נעבור לדף פחת, את כל החשבונות כאן, אני לא יכול להסביר אותם, אז אנחנו נדלק פה על החשבונות של הימים, שאני בא רוצה להוכיח, אם כי אבי יוסף, או כמו הרבנן, מתי היה מתן תורה, אני לא יודע להסביר את זה כאן מלבד החשבון, מהו הרעיון התומד בזה, אני לא יודע, אבל אחרי אנחנו נקפוץ לדף פחת. דרש שאול בלילה, אדם שבא מגליל, לא היה ראוי שיקרא בשמו. למה לא קוראים בשמו? יש עניין להגיד דבר בשם אומרו. למה כתוב, אהוד בלילה, אחד שבא מהגליל. אני סבור שזה בגלל מה שהגאון וילנה היה אומר, שמי שנזכר שמו בתור, בגמרא, היה במדרגה גבוהה כזו שהיה יכול לחיות מתים. למה זה לא היה בדרגה של המורה? אבל הוא אמר דברים, דברים שכדאי לדעת אותם. אז מזכירים אותו, הזכיר אותו לאהוד לילאי, אפשר גם להגיד אולי שעניין טכני, לא ידעו מי הוא, אז לכן הביא אותו. לא בגלל שיש עניין מיוחד לא להזכיר את שמו, אלא פשוט לא ידעו את שמו. שמו אותו והוא הלך, לא הספיקו לברר את שמו, אולי בגלל זה לא הזכירו את שמו. גם ככה אפשר לפרש את הסיפור הזה. הכל פנים, היה כאן אדם מהגליל. דארי שאול גלילאי, עלי זה רב חיסדא. לפני רב חיסדא. רב חיסדא היה בבבל. זאת אומרת, הוא בא מארץ ישראל, מהגליל. קוראים לו על שם מקומו בתוך הארץ. לא על שם ארץ ישראל, אלא גלילאי. לא יודע למה הדגישו את המקום הגליל שלו, זה כבר חלק בארץ ישראל. אולי בא לומר, אף על פי שזה לא היה מרכז התורה, בגליל לא היה מרכז התורה, רק יותר, היה בטבריה בעיקר, בזמננו, רבי יוחנן היה בטבריה, בטבריה זה גם כן דיבר, בגליל היה הפוך, בא להגיד לנו שבא מהגליל, כזאת כללות, כל מקומות התורה של הגליל, בגליל. דרש שאול גלילאי על עדר רב חיסדא, בריך רחמנא ברוך הקדוש ברוך הוא, שיהב אוריין תיתאי, נתן לתורה משולשת, תורה, נביאים וכתובים, לעם תיתאי שיש בו כהנים, נביאים וישראלים, על ידי תיתאי, משה השלישי למשפחה, ביום תיתאי, ביום של שלישי הגבלה, ביחד איתה עם הסיבה, כמעט כוונה. מה הוא התכוון פה, שלוש, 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 שיש, שיש. המרשה רוצה להגיד שיש תוספת קדושה, כתובים זה פחות מנביאים, הנביאים יותר ממדרגה, והתורה שמשה קיבל אותה ישירות מהקדוש ברוך הוא, זה עוד מדרגה יותר קדושה. ככה גם ישראל קדושים, הנביאים זה תוספת קדושה, הכהנים זה עוד תוספת קדושה על הנביאים. אני רוצה לא להצביע כך כל הזמן שמתוך אותה קדושה יש תוספות, מתוך אותה קדושה יש תוספות. עם ישראל זה קדושה כללית, יש קדושה פרטית יותר של לוויים ועוד יותר פרטית של כהנים. ככה גם רוצה לפרש בתורה וככה רוצה לומר גם כן שיצאו ממצרים, מתוך תומת מצרים בחודש הראשון היה התנתקות, בחודש השני היה עוד יותר, בחודש השלישי היה כבר השלמה של התנתקות. יש עוד איזה דרך ללמוד כאן, אבל זה קצת לא לגמרי מתאים עם הרעיון פה. התורה זה תמיד המקשר בין קצוות. יש ביטוי אצל אומות העולם, תזה, אנטיתזה וסינתזה. אברהם אבינו היה חסד, לעומתו היה בצד השני פחד, יצחק ויעקב, שסמל התורה, תפארת, הוא משלב את שני הדברים האלה. זאת אומרת שהתורה זה תמיד בדרך הממוצעת, שאיננה קיצונית, היא משלבת את שני הקצוות, משלבת אותם ומובילה בכיוון, כמו שהרמב"ם מסביר, שהדרך הממוצעת זה עיקר, שביל הזהב של אריסטו. אצל הרמב"ם זה נקרא דרך הבינונית, מוצעת שלא להיות קיצוני לשום כיוון. בתורה לפי הרמב"ם,
היא מנחה אותנו בדרך שהיא מראה לנו את השילוב של כל הקצוות. מה זה על ידי רב חיסדא? אומר רש"י לפני רב חיסדא, לפי שרב חיסדא יושב, אז עכשיו אומר, כאמר עלי, למה, או כאילו עליו, למה? שמי שעומד ואחד יושב, אז כאילו עומד עליו. אוריינתי תאי תורה לבים טובים, לאמתי תאי כהנים לבים ישראלים, עלייתי תאי משה שלישי לבטן, מרים הראשונה, אהרון השני ומשה שלישי. מיום תאי לפרישה, אז זאת אומרת, כמאן כרבנן, שהם אומרים שביום השלישי ולא שלושה ימים של הגבלה, אלא יום השלישי מפני התורה. כתוב, והתייצרו בתחתית ההר, לא לפני ההר, אלא בתחתית ההר. את המילה בתחתית ההר ניתן לפרש, הכוונה סמוך להר בתחתיתו. אבל גם אפשר לפרש בתחתית ההר, תחת ההר, כפשוטו, גם כן. כמו שרש"י מדגיש כאן, מה זה תחתית ההר, תחת ההר ממש. אמר הרב דימי בר חמא בר חרסה, מלמד שקפא הקדוש ברוך הוא את ההר כגיגית. ואמר להם, אם אתם מקבלים את התורה מוטב, אם לאו שם תהיה גבורתכם. פה יש כמה דברים שצריכים להסביר אותם. ראשית כל, דבר צדדי, אם אתם מקבלים את התורה מוטב, אם לאו שם תהיה גבורתכם, למה לא אמר פה, יש מבעלי המוסר רעיון יפה. למה לא כתוב? פה תהיה גבורתכם, לא כתוב שם תהיה גבורתכם. הם מסבירים כך, שאם אדם מקבל את התורה, אז תמיד טוב לו. אם לאו, תמיד יש הרגשת השווא. אם היה לי רב אחר, כמו שכתוב במדרש, אם הייתי, אל תאמר, שהימים הראשונים טובים בלי מהר וכיבל בהם, הייתי לומד תורה אצלו. תמיד יש את הרגשה של שווא. מה שיש כאן זה לא טוב, אלא אם היה לי חברות אחרת, סוגיה אחרת, רב אחר, זה השם. לכן לא כתוב פה תהיה גבורתכם אלא שם. זה בא לומר שתמיד הרגשה ששם יותר טוב, היא הורגת את הבן אדם. זאת אומרת, אם אתם מקבלים את התורה, בכל אופן, איך שתלמדו, מה שתעשו, זה תמיד תהיה לכם הרגשה טובה של סיפוק, שאתה עושה מה שצריך לעשות. אם לאו, אז תמיד יהיה דמיונות שם שהורסות את האדם, וחושב תמיד שם, ושם יהיה תורתו. זה דבר אחד. דבר שני, כפה עליהם הר כגיגית. אומר המהר"ל באור חדש, אל תפרש את זה כפשוטו, שכפה עליהם הר כגיגית, הכוונה פיזית. אלא כפיית הר כגיגית הייתה דרך שכנוע. שכנוע אותם, הסבירו להם שאם לא יקבלו את התורה, העולם יחרב. זה אילץ אותם לקבל את התורה, לא בגלל גדלות התורה, אלא בגלל הפחד, שמה, אם לא יקבלו את התורה, לא שמה, ודאי, אם לא יקבלו את התורה, הכל יחרב. גם רוצה לומר שזה גם כן שכנוע, לא כפייה חיצונית, כי כפייה חיצונית לא מחזיקה מעמד, אלא כפייה פנימית, שהקדוש ברוך הוא שכנע אותם שאם לא יקבלו את התורה, הכל ייהרס. כמו שכתוב, יום השישי, בהמשך של הגמרא, שהקדוש ברוך הוא הסביר להם, שכל המעשה בראשית תלויים ועומדים בקבלת התורה שלנו. אם לא ישראל היו קוראים תורה, אז העולם לא יכול להתקיים, אין קיום לעולם. לכן בברובי הייתה תורנות כל הזמן, 24 שעות ביום שילמדו תורה. כי אם לא ילמדו תורה, העולם יחרב. אז היו ממש עושים תורנויות כל הזמן. במוצאי יום כיפור, היו כאלה שהיו צריכים להישאר בבית המדרש ולא ללכת לרדת לאכול כדי שיהיה לומדי תורה ואחר כך אלה שאכלו באו וחיתו אותם. עכשיו יש כאן תוספות שחשוב מאוד ללמוד אותו. כפה עליהם הר כגיגית. שואל תוספות, ואף על פי שכבר הקדימו נעשה למשמע, למה צריך לכפות אותם? המהר"ל אומר שהקדוש ברוך הוא רצה שנדע שתורה זה גם כן מוכרח. המהר"ל אומר שיהיה גם רצון וגם כפייה. כמו שכתוב אצל אחד שאנס את האישה, ולא תהיה לאישה ולא יוכל לשכנה לעולם. רצה הקדוש ברוך הוא שזה לא רק יהיה התנדבות, אלא גם יהיה כפייה. זה המהר"ל. תוספות שואל למה צריך, אומר תוספות,
שמה היו חוזרים כשראו את אש הגדולה. הכוונה שרואים שיצאה נשמתם, רואים את גודל האחריות של לימוד תורה, פחדו לקבל אחריות על עצמם. התנחומא מתייחס לשאלה הזאת בתשובה אחרת. הוא אומר ככה, יש תורה שבכתב, תורה שבעל פה. על התורה שבכתב הם הסכימו, אמרו נעשה ונשמע, כי זה, הספר נמצא, אפשר כל הזמן ללמוד, ולא צריך לפחד אם שכחנו משהו, מיד חוזרים לספר ויודעים. ספר תורה תמונה בקרן זווית וכל אחד יכול ללמוד מנה, אבל הם פחדו מתורה שבעל פה, כי הם ישכחו מי יחזיר אותה. זה הגודל החיוב שהם פחדו מתורה שבעל פה. תורה שמרפאה שמבינים אותה, צריכים לעמוד עליה קשה מאוד. העם היושב בחושך ראו אור גדול. אז הוא לומד, תנחומא לומד שזה נאמר על תורה שמרפאה. תוספות אומרת שמא יראו את גודל האחריות שמחייבת התורה את האדם שכשהיא קיבלה, לא רצו לקבל אחריות כזאת, הם ראו את האש הגדולה. אני ממשיך את עושה את זה. עד אמר בפרק כמה דמסר טוב את זרה, כלום כפית עלינו כגיגית משמע שמי גופי עליהם, לא היה להם תשובה. ואך אמר דמודעה רב על הרייתה, מה שלא קיבלוה זה לא תשובה, אבל מה שלא קיבלו יש תשובה. לא כפה למה כגיגית. אז זה מה שכאן, נראה את המשך של הגמרא. אמר רב אחבר יעקב, היות והתורה נקפתה עלינו, אפשר היה לומר, חלילה, מכאן מודה רבה לא ראיתה. מה זה מכאן רבה לא ראיתה? אומר רש"י, מה זה? שאם יזמינם לדין, למה לא קיימתם מה שקיבלתם עליכם? יש להם תשובה שקיבלו באונס. זה מה שתוספות כאן אמר. מה שלא קיבלו ה... אבל יש התשובה כאן שאדם יכול להגיד, אנחנו הוכחנו לקבל אותה, אז אנחנו לא הרגשנו חובה לקיים אותה. דבר כפוי על האדם, אדם לא רוצה לעשות אותו, אדם רוצה להשתחרר מכפיות. לכן יש כאן תשובה, מכאן רבה, מכאן הודעה רבה, לא ראיתה. אמר רבא, אף על פי כן, הדור קיבלוה בימי אחשוורוש, הכתיב קיימו וקיבלו היהודים. קיימו מה שקיבלו כבר, זאת אומרת, אמר רש"י מה זה? רש"י אומר, בימי אחשוורוש מאהבת הנס שנעשה להם. אני חושב, מהגמרא במגילה, עוד דבר. הגמרא במגילה אומרת, גדולה עשרת הטבעת יותר מ-47 נביאים, מ-48 נביאים ושבע נביאות שהתנגעו להם, שכולם לא יחזרו למותיו, והטבעת החזירה אותם למותיו. הפחד מהעונש. דווקא הפחד מהעונש. רש"י לומד שזה מאהבה, שראו את הנס. אני הבנתי שדווקא ההפך, מהפחד, מהעירה, הם קיבלו את ה... הבינו. למה? כי כתוב כמה פעמים אני ראיתי את זה. א', אני רוצה לטעון בגלל שכתוב אחשוורוש. אדם קיימו בימי אחשוורוש. אני שואל, למה הזכירו אחשוורוש? מרדכי ואסתר עשו את הנס. מה זה אחשוורוש? אם אני אומר שהכוונה בגלל העונש, הם ראו את העונש והבינו את הפחד של הדין, אחשוורוש הוא הסיבה. חז"ל אומרים, אחשוורוש, כל אחד שהיה מזכיר את שמו היה אומר, כואב לי הראש, וגם כן, חז"ל אומרים שהמן ואחשוורוש היו שותפים לגזרה, כמו בעל גומה ובעל תל, שבעל הגומה רצה את התל, והתל אמר לו, קח אותו. אחשוורוש לא רצה לפגוע ביהודים כי הוא פחד על עצמו, אבל כשהמן רצה לעשות את זה, אז הוא שמח. לכן אנחנו עושים פה אחשוורוש לדעת את העונש יותר מזה. מגילת אסתר פותחת במילים ויהי בימי אחשוורוש. למה לא כתוב ויהי בימי מרדכי ואסתר? אלא כדי לומר לקדוש ברוך הוא, אנחנו מודים לך גם על אחשוורוש וגם על המן, כי הם הביאו אותנו לקבלת התורה המחודשת. לכן מזכירים את אחשוורוש. בגללו
קיבלנו את התורה. רש"י אומר בגלל אהבת הנס, אני חושב בגלל יראה, ולכן אני אומר תמיד גם כן. כתוב, וייסעו מרפידים ויחנו במדבר סיני. מרפידים זה היה מקום שהמלאק בא ונעניש אותנו. אחרי המלאק, גם אחרי השואה, אנחנו חזר התחלנו לעזור בתשובה. גם פה אני חושב, אחשוורוש הכוונה דווקא מידת הדין שהייתה מתוחה לישראל, אומנם אחר כך הקדוש ברוך הוא הציל אותנו ואז היה גם אהבה, אבל ההתחלה התחיל מהירה, מהפחד, הסרת הטבעת, כמו שאמרו במסכת מגילה. על פי הגמרא במסכת מגילה, אני חושב שהפירוש שלי גם כן נכון. אמר חזקיה, מה ידיחתי? מה ידיחתי משמיים משמת הארץ, משמת הדין, ארץ ירה ושקטה? אם ירה, למה שקטה? אם שקטה, למה ירה? למה מדגישים את הירה ואת השקט? אם בסוף היה שקט, אז מה זה מעניין אותנו הירה? ואם אתה אומר שיש ירה, אז מה, אתה מתכוון שגם היה שקט? איך יכול להיות שקט אם כל הזמן יש את הפחד? אלא מה? למה ירה? אלא בתחילה, לפני שישראל קיבלו את התורה, ירה ולא ידע אם ישראל קיבלו את התורה והם יקים לעולם או לא. בסוף שקטה כשקיבלו את התורה. למה ירה? ממה היא פחדה אם לא נקבל את התורה? כדי ריש לקיש. אמר ריש לקיש. מה היא דכתיב ההיא ערב ההיא בוקר? יום השישי. תמיד כתוב יום ראשון, יום ראשון, יום אחד, יום שני, יום שני, יום שלישי. לא כתוב השני, השלישי. רק ביום השישי כתוב יום השישי, היתרה. למה לי? מלמד שהתנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית ואמר להם, אם ישראל מקבלים את התורה אתם מתקיימים, ואם לאו אני מחזיר אתכם לטוב ובואו, ולכן הם פחדו. פחדו כל מעשה בראשית אם ישראל יקבלו את התורה ויביא את תפקיד לעולם, ואם לא, אם לא יקבלו חלילה, אין עולם. זכות התורה, כי כל המטרה היא שהקדוש ברוך הוא ברא, לא ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, אלא לכבודו, שנאמר כבר נקרא לשמי לכבודי יצרתי ועשיתי. בלי תורה, אנשים לא יבינו את התפקיד הבריאה כולה. וישראל, שקיבלו את התורה, הבינו את המשמעות של הבריאה, ולימדו את העולם את המשמעות של הבריאה. לכן צריך היה את קבלת התורה שלנו. אומר רש"י, יום השישי, מה יש להדכתיב? היי, ביום גמר מעשה בראשית. מלמד שהתנה השישי, משמע השישי המיוחד במקום אחר. תמיד אם כתוב היי הידיעה, וכמו שכתוב, במקום אחר כתוב, היי ערך המיומנת, דווקא ויהי ערב ויהי בוקר שגמר בראשית, תלוי ביום השישי, איזה שישי, הוא בא בסיבה שניתנה בתורה. ומריבוי של ההי דריש לעיניו את זה. דרש רב סימאי, בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמע, באו שישים ריבו של מלאכי השרת. וכל אחד ואחד מישראל קשרו לו שני כתרים, אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע. מכיוון שחטאו ישראל ירדו 120 ריבו מלאכי חבלה ופירקו. פה יש כמה נקודות להסביר. א', מר"ז שואל שאלה חשובה, מדוע צריך כל כך הרבה מלאכים? 60 ריבו מלאכי השרת. נכון, יש לנו כלל שאין מלאך אחד עושה שתי שליחויות. אבל פה כולם אמרו נעשה ונשמע, אמרו כאחד. אומר המהר"ל, לא, פה כתוב, למה היה פה 60 ריבו מלאכים? כי כל אחד ואחד היה לו נעשה ונשמע אישי, פרטי. אמנם היה גם כללי, נעשה ונשמע אמרו כאחד, אבל בכל זאת כאן הקדוש ברוך הוא רצה דווקא את הייחוד של כל אחד, שכל אחד, לכן כתוב גם כן, אנכי השם אלוקיך, לשון יחיד ויחיד, שהקדוש ברוך הוא בונה גם אל היחיד. זה בא להדגיש את הייחודיות של כל אחד ואחד, שכל אחד ואחד במעמד הר סיני היה גם אדם פרטי, ולכן לכל אחד היה צריך שיהיה לו מלאך מיוחד. מה זה נעשה ונשמע? כנגד נעשה אחד כנגד נשמע. מה זה נעשה ומה זה נשמע? מאיפה לקחו את הכתרים? רמח"ל אומר דבר מעניין. מאיפה לקחו את הכתרים? נעשה זה כנגד עשיו, מלשון עשייה, ונשמע זה כנגד ישמעאל.
יש פרקטיקה, התרבות הרומית, עשיו, עשייה, כל הפטנטים, כל מה שעשה היום בעולם זה גלות רומית, הנוצרים, המערבים עושים את זה. לעומת זאת, הפילוסופיה של כל אחד זה היה בידי הערבים. הערבים, הפילוסופים הערבים זכחו את, מבחינה פילוסופית את האמונה בכל אחד. ואיננו רשע, איבן סינה, איבן רשע, הפילוסופים המוסלמים, דווקא אנחנו השתמשנו בתובנות הפילוסופיות שלהם. הפסיעדיה גאון, הרמב״ם, השתמשנו בתובנות שלהם. וכאן יש משהו להוסיף. בגמרא כתוב, כשחטו בעגל, ישראל ירדו 120 ריבו מהתחשת פרקו, שנאמרו, התנצו בני ישראל את הדיין מהחורף. למה צריך שני ריבו, שני מלאכים לכל אחד ואחד? תוספות מסביר שכאן מלאך טוב יכול היה לשאוב שני כתרים ביחד, מלאך הבעלה לא היה לו כוח כי מנסה אחד, לכן אנחנו יודעים תמיד שמידת פורענות היא פחותה ממידת הטובה, ומידת הטובה שכאן יכול היה מלאך אחד לעשות, לדעתי יש שני דברים. אלמלא התוספות הייתי מסביר כך, כתוב בגמרא, כשחטאנו בעגל אמר הקדוש ברוך הוא, פגעתם בנעשה לפחות תשמרו את הנשמע. זאת אומרת, יש שני בחינות, יש אבינו ויש מלכנו. נעשה זה כנגד מלך. אני לא שואל שאלות, אני עבד, אני עושה מה שהמלך גוזר עליי. אבינו זה אני רוצה לדעת למה בגזר ציווה עליי כדי לעשות את זה יותר טוב. גם להוסיף לרוח הדברים. אבל פה כתוב בהמשך, אומר רבי יוחנן, כולם זכה משה ונתלן את הכתרים של עם ישראל, שהוא קיבל את התורה בשבילנו, ואז כאילו כל המעלה של עם ישראל נשאר עדיין בתוך התורה, מה שמשה זכה ונתלן. אבל בזוהר כתוב משהו שאני חושב שזה קצת אחרת מכאן, לפי הזוהר. הזוהר אומר שכשחטאנו בעגל, העגל לא היה עגל. העגל היה חצי שור, חצי חמור. וזה לפי רמח"ל מובן. קיבלנו את התורה נעשה, זה כנגד עשיו, נשמע כנגד ישמעאל. אבל ברגע שחטאנו, בא לעולם נצרות ואסלאם, כמו שרמב"ם מסביר, שהם, היה להם תפקיד לפרסם את התורה, ועוד גם כן, הם גם קצת צמצמו את האלילות, אבל בשל הצורת הצבאי אלילות, אבל בכל זאת יותר קל היה להביא את הנוצרים לאמונה בכל אחד, יותר מה שתעבדה אלילים. הם קירבו את האנשים. זאת אומרת, חטא העגל גרם שהעולם צריך היה לקבל את ההשפעה שלנו, להאמין שיש בורא לעולם ושהוא כל אחד. ילמלך את העגל שאנחנו רצינו מטבר בינינו ובין הקדוש ברוך הוא, העולם באמת היה מקבל ישירות מאיתנו. אחר כך חטאנו גם בחטא המרגלים, ואז ארץ ישראל ירדה מגדלותה, אז היה נצטרך גם להתפזר בעולם כדי ללמד, כתוב. בעולם חי אני השם וימלא כבודי את כל הארץ, שהקדוש ברוך הוא אמר שפגענו בארץ ישראל, כי ארץ ישראל לא יכולה להיות המרכז כמו שהיא. עיקר שגלדו מאותו עולם, אנחנו צריכים להיות בגולה, בגולה זה משום גילוי גם כן, לגלות את השכינה בעולם. נחזור כאן לגמרא, כיוון שחטאו ישראל, ירדו 120 ריבו מלאכי חבלה ופרקום, שנאמר בהתנצלות לישראל את הדיין מהחורב, את הקישוט שלהם, את הגדלות שלהם מהחורב. אמר רב חמה בר חנינא, בהר חורב תענו וחורב פרקו. בחורב תענו כדאמר מרן, בחורב פרקו דכתיב ההתנצלות בני ישראל את הדיין מהחורב. פה, כתוב פה,
חורב ולא סיני, למה הר חורב? כבר אנחנו מרגישים את העניין של חורב. חורב זה מלשון יבש, חורב זה מלשון חורבן, חרב. זאת אומרת, כיוון שכאן אנחנו חלילה הפסדנו, כתוב הידידו את זה מהר חורב, בא להגיד לנו שאם התורה לא כהלכה, אז היא לא נשמרת, היא נפסדת. אני חושב לכן קראו לזה גם בשם הר חורב, ולא סיני, אלא הר חורב, כי כאן איבדנו את המעלה שלנו. יבש, התייבשה המעלה שלנו, או חרבה המעלה שלנו. לכן קראו לזה הר חורב. רבי יוחנן, כולם זכה משהו בנטלה. סמיך למשה ייקח את האוהל. אמר שתקיש עתיד הקדוש ברוך הוא להחזירן לנו, שנאמר פדויי השם ישורון בארצי אלה ברינה זמחת העולם. אמרו שם שמחה שכה הייתה בעולם, אמרו שם ותחזור. זהו בדיוק מה שקורה היום, שהיום בעולם יש כבר, התחילה תנועה של בני נוח, שרוצים לדעת את האמת, והאמת היא רק נמסרה לנו בידי משה. וזה מה שאנחנו קוראים, מתחיל היום להיווצר בעולם, שהקדוש ברוך הוא מחזיר לנו את התפקיד ללמד את העולם ישירות. ככה זה בא בצינור שבור על ידי הנוצרים ועל ידי המוסלמים. עכשיו, כשאנחנו חזרים לארץ ישראל, באים לנו כאן גויים ללמוד את השם המצוות שלהם. זה התחלה של מה שכתוב פה. עתיד הקדוש ברוך הוא להחזירם לנו, הכוונה שאת המעלה שנעשה ונשמע, שנוכל להעביר את המסר, כמה שהגוי צריך לקבל מהדברים האלה, את החלק הקטן שלו, את השם המצוות מלאב שלו. היום, מה שחזרנו לארץ ישראל, יש לזה כבר השפעה בעולם, ובאים אלינו גויים. היה אצלי גוי, שאלתי אותו מה אתה בא, אומר, יש לכם את ארץ ישראל. הם מרגישים שפה, מכאן כמציאות יצא תורה דבר השם ירושלים, ואנחנו חזרנו לציון. אז הם באים באמת לציון לקבל את ההדרכה שלהם. גם אתמול פגשתי גר, שבא גם כן להפוך את העולם, רוצה לשנות את העולם, בא לארץ ישראל, אלינו, אל הבדין של בני נוח. אמר רב לזר, בשעה שקדם ישראל נעשה לנשמע, יצאה בת קול ואמרה להם, מי גילה לבני רע זה שמלכי השרת משתמשים בו? עדיף ברכו השם מלאכה ובורכה בסד ורוע לשמוע בקומו. וראי שעושה דברו לשמוע, אחר כך לשמוע בו. זאת אומרת, זה המלאכים, מה זה מלאך? ששלוחים של הקדוש ברוך הוא, שלוחים של הקדוש ברוך הוא, הם לא עצמאים, אין להם שום עצמאות עצמית, אלא מלאכים, לכן המלאכים הם כבחינה של נעשה ואחר כך נשמע. גם פה עם ישראל הגיעו למצב כזה של עבדות מוחלטת. רש"י לומד שני כתרים, ממש כפשוטו, מזיו שחילה, שזה כמו משה רבינו קראנו על פניו, כנראה כך רואים רש"י, מזיו שחילה, פשוט, ולכן משה רבינו, זה מה שמשה ייקח. זה כיוון על פניו, לא שיקח למה, שהכתרים זה, זאת אומרת, ייראה בעיניים כמו אור על הראש שלהם. יש מושג של גילה על בני אדם, אור כזה שיש דרכים איך לצלם את זה. אולי כשקיבלנו על הר סיני, קיבלנו גילה, אולי נראית לעין, ולא רק על ידי מצלמות, אלא נראית לעין. או שהעילה הייתה עילה מיוחדת, כמו שאנחנו רואים היום גם כן, אדם רוחני, העילה שלו יותר רוחנית, אפשר לראות לפי העילה, האור, או האורה, מה שקוראים. מה שאדם מקרין אורה, זה כתר שלו, אם הוא רוחני, אז האורה היא רוחנית, יותר צעים של הרוחנים. או כפשוטו אפשר היה לראות בעיניים, כי רש"י לומד שמשה רבינו, מה שבניו הקרינו, זה האורה הזאת, הייתה צריכה להיות לעם ישראל, והיום צריך להפסיד אותה, וזה החזר על משה. עושה דברו מראה שנשמע, מוכנים לעשות קודם שנשמע, ולא דרך קשר העבדים ששומעים תחילה את הדבר, לידי הם יכולים לקבלו מלא מלא. הם דנים, הם קבלו לא. אמר
מה הבחנה לבחנינה, מה ידכתיב כתפוע בצעיה? למה נמשלו ישראל את תפוח, כלומר לך מה תפוע זה קריאו קודם מעלם, אף יחר, אף ישראל. תקדימו נעשה לנשמע, פה יש בעיה, אם זה תפוח, מה שאנחנו קוראים, תפוח ממש, זה לא פשוט. אני יש לי עץ תפוח ליד הבית, העלים שלו הם קודם, לפני הפריחה, אצל השקדים ואחרים, הפריחה קודמת. אחר כך באים העלים, פריחה שממנה צומח הפרי, קודם באים הפרחים של הפרי, ורק אחר כך העלים. זה תפוח עץ זה לא ככה, העלים היו פה קודם, אחר כך באו הפרחים. לכן השאלה מה זה תפוח. בנאות קדומים, זה מקום ששם יש שם צמחים תנכיים והלכתיים. הם טוענים שזה תפוח, בכלל לא תפוח עץ שלנו. יש איזה פרי אחר שגם תנכים זה תפוח. גם תוספות כאן, מילת התוספות הזה. קריו קודם נעליו, מה הכוונה? אף ישראל הקדימו נעשה ונשמע. הפרי זה עיקר. גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. הלימוד נועד בשביל להביא אותם למעשה. אז הפרי זה העיקר של העץ, לכן הנעשה זה לפני מדגישים את המטרה, את האידיאל עוד לפני המכשירים שלו, כדי שנדע לקראת מה צריך לשאוף. לקיים, לימוד התורה לעצמו לא מספיק, כל אומר לי אל התורה, אפילו תורה אין לו. גדול תלמוד שמביא לידי מעשה, אז לכן כאן הדגישו כאן את הפרי קודם לעלים, הכוונה שצריכים לדעת את הנעשה עוד לפני שבאים ללמוד תורה. לכן כל מי שאומר, אני רוצה רק ללמוד תורה, בלי לקיים אותה, זה לא כלום. אין לו אפילו תורה אלא. תוספות. נשאר רבינו את העם. הרי אנו רואים שגדל כשאר אילנות, אם זה התפוח רגיל. הוא מפרש את התפוח היינו אתרוג. איפה הוא לוקח את זה? בגלל התרגום. כתוב ריח הפרק התפוחים בשיר השירים, שם התרגום אומר, כריח עד אתרוג גם. ריח של אתרוגים. אתרוג פרי יחד אל נעלים. למה? אתרוג נשאר, זה נקרא פרי עץ הדר. מה זה דר? הדר זה לא רק יופי, אלא הדר בלשון שהוא גר בעץ יותר מכל פרי אחר. כל פרי נגמר את העונה, הוא נופל מהעץ. האתרוג ממשיך גם אחרי העונה משנה לשנה. אתרוג פרי, מה הכוונה? הרי הוא גר בעץ משנה לשנה, והעלים אחד תמיד כל הזמן יש תחלופה. ואחר שנה נושרים עליו של אשתקד ועימנים אחרים, לכן קריאו קודם לאותם מדים החדשים. תוספות תימא, שמביא הפסוק כתפוע בצעי היער, עכשיו מדברים עליו. לא נמשלו ישראל לתפוע, אלא הקדוש ברוך הוא גידל תמקד דודי בין הבנים. היה צריך להביא את הפסוק שריח הפך של הראייה לתפוחים, אבל צריך את זה להביא. אבל כאן כתוב, תראו מה כתוב פה, כתפוע בצעיה. ברור שהכוונה, איך אנחנו מבינים את הקדוש ברוך הוא, לפי הדוגמאות שלנו, כתוב השם צמחה, אולי ליישב תחושת התוספות, אני רוצה כך לומר. כתוב השם צמחה, אם אתה שם בצל אצבע, אתה רואה אצבע. אתה שם מיד, אתה רואה יד. הקדוש ברוך הוא מתגלה לנו לפי איך שאנחנו הולכים אליו. כתפוע בצעיה, הכוונה ככה, אנחנו התגלנו אליו במידה כזאת שהוא בסופו של דבר התגלה לנו כתפוע בצעיה. לכן זה לא קושייה שזה מה לקדוש ברוך הוא. לכן באמת הקדוש, כל מה שכתוב על הקדוש ברוך הוא, זה לא, חלילה זה לא על מהותו, אלא התגלות אלינו כפי שאנחנו חיננו את עצמנו לקבל אותו. לכן זה לא כך קשה, נמשלו ישראל את התפוח. האות צדוקי, דחזה לרבה, דקמאי לשבץ, ראה את רבה מתעמק מאוד בסוגיה,
ותוך כדי שהוא מתעמק בסוגיה, ויתו אצבע תדי, דייתו תקרה, יש האצבע שלו נכנסה תחת הרגל, הוא לא שם לב שהאצבע שלו תחת הרגל, והוא מתעמק, מתעמק, וכמה אצבע הוא לוחץ על האצבע, וכמה אצבע, אתה יודע מה, הוא לא שם לב שהוא לחץ בנעליים שלו על האצבע, והיא נפצעה, האצבעות שלו נפצעה, יש פה קצת בעיה, אני לא יודע להסביר את הגמרא כאן, תסתכלו את הלשון של הגמרא, ויתו אצבעת על ידי איזה אצבע אחת, וכמובן אצבעתי דמה, משמע אצבעות רבות, אינני יודע על הקדשי, כל היד הייתה נראית. אצבעתה די, רש"י באמת, על המילה אצבעתה די ידי, רש"י מסביר אצבעות ידיו לשון רבים. לכן זה לא מפריע לו, קודם הוא אומר לשון אצבעתה, משמע שאצבע אחת, הוא אומר שלא יהיה פה, ולכן פשוט זרגו האצבעות של אדם. במקום להתפעל עד כמה הוא שוקוע בלימוד, ועד כדי כך שהוא שוכח את עצמו, הוא נותר ביקורת. אמר לו, אמה פזיזה, נטש בן באותו עם מבולבל, איפה אתה רואה שזה עם מבולבל, לא רציני, לא אחראי על מעשיו, לקדמיתו, ומייכו לאותיו. אתם אמרתם במשיני נעשה ונשמע, זה בלתי אחראי, זה לא מעלה, זה חסרון. הקדוש ברוך הוא אומר מגיל הרע, זה לבנה שמשתמשים בהלכי השרת, זה הגלות שלנו. הוא מסתכל על זה בחסרון. אתם קידמתם את הפעי על האוזן, הקד לפרסותיי כאן ואתה עדיין מבולבל. זה לא מעלה מה שאתה שקוע כל כך בלימוד ולא שם לב איך שאצבעותיך נפצעו מהרגל שלך, אלא זה בא בגלל שאתם מבולבלים ולא שמים לב מה שאתם עושים. וראי שבא לך למשמעים, הציתו קבליתו ואילו לא קבליתו. איזה מין אחריות זה? למשל, אדם רואה בעיתון, כתוב שאתם מחפשים מנהל רפואי באיזה בית חולים. הוא מבוטל, הוא רץ לקבל את המשרה. בדרך הוא שואל, מה זה מנהל רפואי? צוחקים עליו כולם, מה זה? אתה לא יודע מה זה ואתה רוצה לקבל את התפקיד הזה? ככה הוא שואל, אתם בכורה, הייתם פה חסרי אחריות, איך אתם מקבלים דבר שאתם לא יודעים, אתם יכולים לקיים אותו? לכן, מה שאתה שקוע היום בלימוד, זה גם כן מראה על חסרות ולא על מעלה. אני כאן הרב ניסיון, לפני שאני עובר, תורה משולשת, תורה משולשת, תורה נביאים טובים, משנה משולשת, תלמוד הלכות ואגדות, תפילה משולשת, ערב בוקר צהריים, קדושה משולשת, קדוש קדוש ישראל, משולשים כאן. משה, אותיותיו משולשים, שלושה אותיות, משבט לוי השלישי, זה אברהם יצחק ויעקב, זה לא בגמרא שלנו, רק מוסיף פה שיש שם שלוש ניסן, יר, סיוון בסיני, שאותיותיו משולשים. שלושת ימים קודשו. מעניין שזה לא. נוסיף על הגמרא כאן את הרב ניסים גאון, כל מיני מספרים כאן. של שלוש שלוש. כן, אמר לו, ענה לו רבא, אותו צדוקי, ענה דסגין ובשלימותה, אצלנו זה הגדלות שלנו. התהלכנו בטוב לב כדי שעושים באהבה, אנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא, ואנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. שמחנו עליו שלא יתעלם דבר שלא נוכל לעבוד בו, אדרבה. האוהב סומך על האהוב שלו, שרק לטובתו יהיה. זה מראה על גדלות האמונה שלנו והקשר שלנו לבורא עולם. ולכן כתוב בתומת ישרים תנחם, התמימות של הישר מנחה אותו, ולכן קיבלנו עלינו בלי לשאול, כי היינו
תמימים באמנתנו ואהבתנו אותו. אנחנו יודעים שזה גם בלילות, תקציב ועושה עובדים משלם. אתם שלא קשורים את הקדוש ברוך הוא. אתם רק אם עובדים את הקדוש ברוך הוא זה מהירה, מפחד, ולא מאהבה, ואתם לא מרגישים גם את הקשר של אהבה אליכם, אז בוודאי אתם הייתם שואלים מה כתוב, כמו שכתוב בגמרא בעבודה זרה, שכשהקדוש ברוך הוא בא, אז הם שאלו מה כתוב בה. לא קיבלו את התורה. השם מסיני בא אף יאמר פרען, רב צעיר, נעשה במשמר ששאלו מה כתוב בה. הם עושים את זה רק מהירה, ומהירה הם רוצים לדעת אם הם יכולים לקבל את זה על עצמם או לא. מאהבה לא של שאלות. הוא יודע שהאהוב רק ייתן לו דברים שטובים לדעתו. אמר בשמואל ואנחמן יאו יונתן עמד את פילי ונתניה ותקלה לתניה אחד מנאי בית תפילה ואחד מנאי יש גיוון את התורה זה רק קבלה קבלה לעשות כשתעשי ושתי עיניי יש גם את הלימוד וגם את העשייה בתחילה אומרה שבקבלה שאיבלתם אחת או אצלכם בסוף כשהגעתם יש לכם שני דברים גם הקבלה היא שכר וגם העשייה היא שכר אם, יש, אם זה מגיע לעשייה אז גם הקבלה היא ראויה לשכר אמר אבולה הלווה קלה מזנה בתוך חוקתה. איפה אנחנו רואים את התביעה הזאת? שמיד, עוד לא עברו רק 40 יום וכבר חתן בעגל. זה הכל עוד נקרא החופה שלנו עם הקדוש בחוקה ויכול כתוב יום חתונתו יום שמחת ובוז ומתן תורה. הלווה קלה מזנה בתוך חוקתה. אמר ברדה שבועה מה איתם מפרים את זה? עד שהמלך במסיבו, בתוך המסיבה של מעמד הר סיני 40 יום, לידי נתן רחום משה עלה למעלה, זה הכל זאת המשך של מתן תורה. לידי נתן רחום, הפסיד את הריח של הבשמים, המעלה, עזב את רחום הטוב. עזב את רחום, רש"י אומר לאחרים, לפי הזוהר טוב, שהאסלאם והנצרות בואו בעקבות החטא הזה. מלא זה לא היה בנצרות ואסלאם ועל העולם. אמר רב, ודאי חביבות היגבה, תכתיב נתן ולא כתב ישריה. אף על פי שתוסף שואל, לא כתוב ישריה, הראשון מגונה לא היה לכתוב, אלא כלומר ולא כתב, עזב רחוב, לא ממש מה ישריה, אלא כתב נתן ושואל חביבות. גם נתן רחוב, אני חושב שאולי זה גם מרמז, שהכישלון שלנו עבר לעולם הגדול זה דרך צינורות שבורים, אבל בכל זאת. ובגלל שקיבלת את התורה, הרי מה הם עשו? הם העתיקו את החומש ואת התנ"ך שלנו, וכל מיני דתות שלהם, לנצרות ולאסלאם. זאת אומרת, נתן רחוב. אמנם זה ירידה, זה ישריח, אבל זה גם כן נתן. יש כאן נתינה. העולם זכה וקיבל מאיתנו. גם מכריח את העגל שזה יתפזר בעולם. אמנם בצורה מסולפת ומזויפת ושלילית מאוד, אבל בלי זה היה עוד יותר גבוה. הלווה אומרה שהיא חצופה. ולבנה, נשון של חוצפה. מזנב תוך חופתה כשזה נמדו בסיני ועשו את העגל, במסיבות וחופתו. נתן עזוב רחוע טוב לאחרים. זה מה שאני רוצה לדייק, מה שאומר כאן עזב לא לעצמו או לבעל, אלא נתן את זה לאחרים. האחרים משפולו בזה. ועדיין חילבו אותו גבה, אנחנו חושבים גם לספר בגנותו, הראה לנו גם לשון חיבה, ידי לא הכתיב ישראל. הקדוש ברוך הוא, גם בתוך העונש שלנו, תמיד, צריך לראות שיש גם כן איזו נקודה של טובה, ויוצא מזה טוב בסופו של דבר. כי המטרה של הקדוש ברוך הוא תמיד זה להיטיב את העולם, וגם כשהוא מעניש, מהעונש צריך לצאת טוב,
לכן אנחנו מברכים גם על העונש בעובדי אל האמת. תנו רבנן, הנלווים ואינם נלווים, מי שמקבל על עצמו להיות עלוב ולא להגיב, שומעים חרפתם, אינם משיבים. הם לא פוגעים באחרים, אחרים פוגעים בהם, הם לא מגיבים. עושים מהאהבה את רצון השם ושמחים בייסורים, גם שמחים בייסורים, כמו שרב אלעזר ברב שמעון היה אומר, בואו אחי ורעי, ממש שמחים בייסורים. אפשר להגיד, שמחים בייסורים, הכוונה גם בזמן הייסורים הם שמחים בתפקידם, שלא בועטים בייסורים. לא שהם שמחים בקבלת הייסורים, זה כבר דרגה גבוהה מאוד, הרבה זאת בשביל נגיע גם לדרגה כזאת שאמר בו אחי ורעי. אבל היה יחיד בזה. הכוונה שמחים בייסורים, גם בשעת הייסורים הם עדיין שמחים בקדוש ברוך הוא, אף אותו יודעים שהקדוש ברוך הוא שייסר אותם. לכאורה היו צריכים כמו הגוי לראות בו ולכעוס עליו. לא, עם ישראל שונה, הגויים. וכילל אל רעב, אנחנו לא, אנחנו צריכים גם בזמן הייסורים. עליו הכתוב אומר בעבר קצת השמש בגבורתו, ושאוהבי השם קצת השמש בגבורתו. אני לא יודע מה לימוד מהפסוק, השמש, מה כאן הנקודה של השם יגורו אותו ולא יגורתי. Thank you.